במהדורה הקודמת הצגנו את בעיית המים במזרח ירושלים בכתבה מייבשים את אל-קודס. בכתבה עלו התושבים טענות כלפי תאגיד המים של ירושלים, הגיחון, על מחסור בקווי ביוב ועל אי חיבורם לתשתית המים, דבר שמאלץ אותם לרכוש מים ממחליות ולאגור אותם על הגג. לאחר שצפו בכתבה, בחרו בגיחון להגיב וטענו שהאחריות היא על העירייה והמדינה, שהביאו לכך שלבתים רבים בשכונות המזרחיות אין היתרי בנייה ולכן אין אישור לחברם למים. אנחנו לא יכולים להתקין מדים לעשרות אלפי אנשים, לעבור על החוק פעם אחת, להתקין שלא לפי ההוראות המשפטיות, וגם לעשות את זה חינם אין כסף. יש גדר בירושלים, יש תושבים מאחרי הגדר, הם ירושלמים לכל דבר. אנחנו לא מסוגלים לעבור את הגדר ללא התאמות והיתרים מהמשטרה וכו' וכו'. בכדי שהגיחון יבוא, ויפרוס קווים חדשים, וייתן מים לכל מי שצריך, הגענו גם למשרדים ממשלתיים הבכירים ביותר, כולל פגישות עם שרים. ולצערי, אנחנו לא מקבלים תשובות. תגובות ממשרד התשתיות ומרשות המים טרם הגיעו.